בשבוע הבא, בחי בלללה. אני לא מדברת איתך עד שתבקש בפאק. אני לא יודע מה את רוצה ממני. אני קומיקאי, אני רוקר, אני בא לי לשבור פה משהו. פרולס! לייז! אני רוצה לחזור הביתה. Have you ever held a safer tour? שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, אמן. חי בלה לה לנד 2, א' עד ד' ב-8:30, ב-YES Comedy ו-YES VOD.